בוקר טוב לכולם, אני שמח לפתוח את הכנס החשוב שלנו, אתגרים ופוטנציאל, לקראת השינוי המבני שהתחולל בבורסה בתל אביב. יש לנו היום אורחים חשובים, ואני לא אברך כל אחד ואחד, אלא באופן כללי בלבד. הכנס שלנו היום עוסק בשינוי המבני של הבורסה, הבורסה כפלטפורמה. הוא לא עוסק בנושא של הרגולציה, ולכך אני רוצה להקדיש את ה-2-3 דקות הראשונות, אולי לקראת הכנס הבא. אחת הרעות החולות של המשק הקפיטליסטי היא כידוע מגמה לריכוזיות ולהתחברות של ההון עם ההון, ולא רק ההון עם השלטון, היינו מגמה של מונופוליזציה במשק קפיטליסטי. את התופעה הזאת אנחנו מכירים במשק שלנו, שבו יש למעלה מ-100 מונופולים, ואני לא אספור את האוליגופולים. רבים מדברים על כך, ויש גם אנשים שעסקו בכך לא מעט, גם בוועדת הריכוזיות וגם בפורומים אחרים. אבל מעטים מדברים על התרומה של הרגולציה למגמת המונופוליזציה. אני רוצה לתת כמה דוגמאות. ידוע שמקצוע ראיית החשבון הוא מקצוע שבו משרדי רואי החשבון בעולם, אני מתכוון, לחצו רבות וגם הצליחו להפוך את החשבונאות למקצוע מסובך מאוד, שמחייב מחלקות מקצועיות גדולות וענפות בכל משרד, וכתוצאה מכך המשרדים הקטנים והבינוניים הלכו והצטמצמו, הלכו ונזנחו עד ש... הפכנו את המקצוע העולמי הזה למקצוע שבו יש 3-4 מתחרים וזהו. הם שולטים על רוב רובו של המשק העסקי העולמי. הרגולציה שהם הצליחו לשכנע את גופי החשבונאות הבינלאומיים, באמצעות ה-IFRS, אבל לא רק, הרגולציה שהם הצליחו לדחוף גרמה לחסמי כניסה למשרדים קטנים ובינוניים, עד אשר הם כמעט ונעלמו, והתוצאה הייתה מונופוליזציה של הענף. גם בישראל, בתי ההשקעות, הם הפכו להיות עולם הולך ונעלם, כאשר הרגולציה של הפיקוח על שוק ההון הלכה והכבידה, הלכה והוסיפה כללים, מגבלות, מחויבויות, עד שהם יצרו הוצאות מאוד מאוד כבדות כדי לנהל בית השקעות. התוצאה הייתה כמובן מגמה של פרישה מהענף, מיזוגים ורכישות, בתי השקעות קטנים כבר לא יכולים לחיות בישראל, כמעט ולא יכולים לחיות בישראל, כמעט ולא נותרו, ושוב הענף הפך להיות אוליגופוליסטי. רשות המיסוי בישראל היא בולטת במיוחד, עם נקודת מס הכנסה מהמסובכות בעולם, כאשר הדברים הללו מייצרים שוב יתרונות לגודל לחברות גדולות, אפשרויות לשלם מיסים ברמה פחותה יותר, מתעדפות את החברות הגדולות, וזו אחת הסיבות, מדוע בישראל יש למעלה מ-100 מונופולים, ומעט מאוד יחסית, חברות קטנות ובינוניות. רשות ההגבלים, שעליה אני לא אכביר מילים, למעט אומר שהיא לאורך השנים, ובפרט לאחרונה, מתמחה בלהיות חזקה על חלשים, ומאוד חלשה, שלא לומר מתרפסת על חזקים. אני חושש שגם רשות ניירות ערך במידה מסוימת מפספסת את העניין. הרשות יחד עם הבורסה תרמה להכבדה כבדה מאוד של הרגולציה, שגרמה לכך שחברות קטנות לא יכולות כמעט להיכנס למסחר בבורסה. עלויות הרגולציה הן כה כבדות עד שהן מרתיעות את החברות הקטנות והבינוניות מלהיכנס לבורסה. אני לא אומר שזו הסיבה המרכזית, וגם אני לא, ודאי שלא היחידה, למגמה של צניחה במספר החברות בבורסה, שנמשכת כבר למעלה מעשור. אבל זו סיבה חשובה שצריך לטפל בה. ואני חושב שהשינוי המבני איננו קשור אליה. השינוי המבני ישפר את הפלטפורמה, יגרום, אני מקווה, לירידה בעמלות כלפי המשתמשים, אבל אין לזה קשר לדעתי למספר של החברות שיכנסו לסחור בבורסה.
אנחנו במצב שבו חברות קטנות ובינוניות לא עולה על דעתן אפילו להיכנס לאור עלויות הרגולציה. ולדעתי אין טעם ברגולציה, אין טעם ברגולציה אם התוצאה שלה זה מונופוליזציה או אוליגופוליזציה של הענף. אין טעם ברגולציה כזו. הגם שהיא מנסה לחבק, החיבוק הופך להיות חיבוק דוב. אני כחשב כללי פעלתי לא מעט בתחום שהייתי אחראי עליו, תחום המכרזים הממשלתיים, כדי לברר מהם חסמי הכניסה שמכבידים ומייצרים עלויות כדי להתמודד במכרזים הממשלתיים. אני חושב שהרשות, יחד עם הבורסה, צריכים לאמץ מתודולוגיה זהה, ואני קורא להם, מנצל את הבמה הזו, לקרוא לידידי פרופסור האוזר, למנות ועדה ציבורית שתבחן מהם החסמים והעלויות שמונחות לפתחם של חברות קטנות, וכיצד ניתן, מבלי לפגוע במשקיע בצורה משמעותית, כיצד ניתן להפחית את העלויות הללו, ובה בעת לקבוע יעד שנגזר מתוך הפחתת העלויות, יעד של כניסת חברות קטנות ובינוניות, יעדים שנתיים, ברורים וכמיתים. אני רוצה לקרוא לפרופסור משה בן חורין, שיפתח את הכנס, ראש הקריה האקדמית אונו, ומי שעמד בראש הוועדה לשכלול המסחר והנזילות בבורסה, שהשינוי המבני של הבורסה שעומד על הפרק כרגע הוא בעצם אחד מהפירות המבורכים של הוועדה.